עכשיו אנחנו נראה איך בעצם מעלים קישורים. קישורים זאת אומרת מקומות אחרים ברשת האינטרנט שבהם יש דברים רלוונטיים שאתם רוצים לקשר אליהם. עוד פעם, ניכנס לדף ההדגמה שלנו, נלך לערוך חושף קישורים, ופשוט נלחץ על אוסף קישור. גם פה אנחנו נשים תיקיות משנה בעתיד, כרגע מוסיפים פשוט את הקישורים כמו שהם. אני אשים פה שם הקישור, שיר שעניתי אל ואילי בוטנר שרים ויובלי, ואני הולך בעצם אל הקישור עצמו, זה הדבר הזה. אתם רואים פה יש ביוטיוב איזשהו קישור, אני מעתיק מלמעלה את הקישור, הולך למקום הזה ופה פשוט שופך את הקישור פנימה ועושה שמירה והקישור בפנים. ככה אני יכול להוסיף כמה קישורים שאני רוצה. שם הקישור ניסיון 2, שם את הקישור ושמירה, ואני מקבל עוד קישור. איך זה נראה במציאות נראה לכם. הנה דף ההדגמה שלנו, נלך לפה, נלך לקישורים, ואנחנו רואים ששני הקישורים מופיעים פה. כמו שאנחנו נלחץ עליו הוא מיד יביא אותנו עכשיו אני חייבת אל הקישור עצמו. זהו, למדנו איך מעלים קישורים.